היום אנחנו נלמד מספר נזיר דף כ"א, יש דף נלווה היום ששוב יעזור להבין את מבנה הדף, מבנה הדף יהיה פשוט היום. אנחנו בעצם מתחילים עם, היינו במשנה, מי שאומר הריני נזיר, ואז מי שאומר ואני, ואני, כן, עוד אחד אומר ואני, כולם נזירים, כן, אני פשוט אחזור על המשנה בקצרה, כי זה יעמוד בבסיס לחלק מהדברים שנעשה היום. ואז דיברנו, אם הותר ראשון, הותרו כולם. הותר אחרון, אחרון מותר וכולם אסורים, כן? בגלל שעשו את זה על בסיס הראשון, אז אם הראשון הותר, אז כולם לא נזירים. אבל אם האחרון, אז בעצם רק האחרון הותר, כל השאר לא. מה לא מופיע במשנה, ונדייק כל זה היום? האמצעי. האם האמצעי תלה את עצמו, כאילו אם השלישי תלה את עצמו בשני, ואם כן, אם האמצעי הותר, אז הותר גם האחרון, או אם האחרון תלה את עצמו בראשון ולא בשני. זה משהו שבאמת לא מובן מהמשנה, ואנחנו ננסה כשנרצה להוכיח משהו או זה, ננסה לדייק בכיוון הזה, אבל נראה שאי אפשר ממש לדייק מהמשנה, כי אפשר לדייק משני הכיוונים. גם שכתוב אותה הראשון, יתרו כולם אולי רק ראשון ולא האמצע. וגם כתוב אותה אחרון, אחרון מותר וכולם אסורים, אבל לא כתוב האמצע, אז אולי לא האמצעי, כן? אז מאוד מבלבל כאן מה קורה לגבי האמצעי. ואז עברנו למקרה השני, שזה הריני נזיר בשם החברו, הוא אמר פי כפי ושערו כשערו, ונצטרך, שערי כשערו, ונצטרך להבין למה זה בעצם, כאילו יקשו, רגע, זה לא בדיוק דרך לקבל נזירות, ויסבירו איך זה כן עובד, ואז את העניין של האישה, הריני נזיר בשמה אשתו ואמרה אני, או הריני נזירה בשמה בעלה ואמר אני, ובעצם ראינו את כל מקרים האלו, לא אחזור עליהם עכשיו. מה שסיימנו את הדף הקודם, שריש לקיש בעצם יושב עם רבי יהודה נשיא, והוא אומר, הכל צריך להיות שהדפיסו בתוך כדי דיבור. אם לא הדפיסו בתוך כדי דיבור, זה לא עובד. ורבי יהודה נשיא כאילו יקשה, שלא הבאנו בדיוק את הקושי, כאילו האם הוא רוצה לדחות אותו לגמרי, או רק להגיד שבמקרה מצומצם יש בעיה עם תלמיד ברירה. בכל אופן אנחנו נעבור עכשיו לחיזוקים לדברי ריש לקיש. הראשון זה מברייתא, תנגינא מיהכי, זה בתחילת הדף שלנו. מי שאמר הריני נזיר ושמע חברו ושהה כדי דיבור ואמר ואני, בדיוק המקרה של המשנה, כן, למרות שזה רק אחד שאמר ואני, הוא אסור וחברו מותר. כן, אז בעצם מה קורה? אם הוא שהה כדי דיבור ואמר אני, אם עבר מספיק זמן שזה כבר לא טוב כדי דיבור, ואמר ואני, זה לא עובד. בעצם הוא אסור, הוא נזיר, אבל חברו מותר, כי הכל צריך להיות טוב כדי דיבור, וכמה כדי דיבור, ברייתא ממשיכה, מה נחשב כדי דיבור? כדי שאלת שלום תמיד לרב, אוקיי? כמו שהרב אומר שלום לרב, זה, התמיד אומר שלום לרב, זה, אוקיי, מעולה. זה בדיוק מוכיח, מחזק את דברי ריש לקיש, שוב ריש לקיש הוא אמורה, אם יוכל להביא ברייתא מתקופה מוקדמת יותר, זה מחזק את שיטתו. עכשיו ינסו להביא גם חיזוק מדברי משנתנו. למה מסייע להם? והמבנה הזה יחזור על עצמו בדיוק מילה במילה בעוד כחמש דקות, אז תזכרו את זה. מי שאמר הריני נזיר ושמע חברו ואמר ואני, ואני, ותו לא. שימו לב במשנה, מדייקים עכשיו שכנראה ריש לקיש צודק. למה? מה מופיע במשנה? הריני נזיר, ואז מישהו אומר ואני, ומישהו אחר אומר ואני. שימו לב שהביאו שני אנשים, סך הכל שלושה אנשים. ושני אנשים שאמרו ואני, לא הביאו שלושה או ארבעה או חמישה, למה לא? כי בעצם אם היו ממשיכים הלאה, ואם נגיד, אוקיי זה אם נגיד, נראה שאלה זו בהמשך, שכולם הדפיסו את דבריהם על דברי הראשון שאמר הריני נזיר, ברגע שמישהו אחד אומר ואני, ואחר כך מישהו אחר אומר ואני, אנחנו כבר התרחקנו תוך כדי דיבור מהאמירה הריני נזיר. ואם כן, זה לא עובד. אז לכן המשנה הזכירה רק שני מקרים של אנשים שאמרו ואני, כי רק שני אנשים יכולים, בואו נניח, להגיד את האמירה ואני בתוך כדי דיבור של הראשון. ואם כן, הזכירו רק שניים ולא שלושה, כי שלושה כבר לא יעבוד, כי זה כבר מתרחק מתוך כדי דיבור מהראשון. וזה ניסיון לחזק את דברי ריש לקיש. עכשיו,
שוב, מבחינה מתודית, כבר במילים של הגמרא אנחנו יודעים שידחו את זה. למה? כי כל הקטע הזה נכנס עם לא תניינה מהכי, כמו הקודם. יש ברייתא לחזק, כן, שזה בדיוק מה שהמילים תניינה מהכי בא להגיד. לא, כתוב כאן למה מסייע לו. אולי נוכל לסייע לו ולהביא חיזוק. בדרך כלל כשאומרים למה, זה הצעה שאנחנו כבר יודעים שידחו את ההצעה. אז עכשיו הם אומרים, אי אפשר להבין מה זה שהמשנה הזכירה ואני פעמיים, ולא שלושה או ארבעה פעמים, תנא כרוך ללחשה וליזה, זה משהו שמופיע כמה וכמה פעמים בגמרא. האם התנא הוא כמו רוכל, שסופר כל הזמן את הדברים שהוא מוכר? כאילו, כן, רוכל כל הזמן עושה, כן, בודק, כמה יש לי, כמה מכרתי, הוא סופר כל הזמן. אבל התנא לא מדייק בדברים שלו בצורה שרוכל עושה, כן? התנא זה שהוא הזכיר שניים ולא שלושה, זה לא משהו מדויק, זה לא משהו מדעי מדויק כזה. זה לא התפקיד שלו, הוא לא מדייק כזה. למרות שאנחנו אומרים, כן, הם מדייקים בדברים, אבל לא מבחינה מספרים וכמה אנשים הוא הזכיר במשנה, זה מסכים את זה שעוד שני אנשים באו ואמרו ואני, זה לא אומר שאם באו שלושה זה לא יעבוד. אז אנחנו לא יכולים לומר בזה כלום. אז הגמרא אומרת, אם אתם חושבים, okay, וכאן ננסה מה שעשינו, הבאנו הוכחה, חיזוק, דחינו את זה, כי אמרנו, התנא הוא לא רוכל, אי אפשר לדייק כזה מדבריו. אז הגמרא אומרת, רגע, אתם רוצים לדחות את הראיה בגלל שהתנא לא רוכל לחשב אליסה? אם כן, כן, שעושה חישובים וממשיך. אז הגמרא אומרת, אם כן, ולנחד, ולשמינן הני. אם הוא לא מדייק בדבריו, אז למה הביא, שני אנשים שאמרו ואני? היה יכול להביא בן אדם אחד, כן? ואז היינו יודעים את זה, כן? שוב, מה כתוב במשנה? מי שאמר אני נזיר, שמע חברו ואמר ואני, ואני עכשיו. היה להגיד, אחד אמר ואני, כן? במקום להגיד כולם נזירים, אפשר להגיד שניהם נזירים. ואז שוב, בואו נמשיך במשנה. הותר ראשון הותרו כולם, הותר אחרון אחרון הותר וכולם מסורים. גם היו יכולים להגיד, הותר ראשון, השני גם הותר. הותר השני, לא, אין לזה שום קשר לראשון. אז התנא היה יכול להגיד את זה ככה גם. אז אם אנחנו אומרים שהתנא זה לא העניין שלו להתחיל לספור, אז למה לא הופיע? רק מקרה אחד. אז הגמרא עונה, החינם. באמת היו יכולים, אוקיי? Okay? כן, שוב, אז ליטניך ולשמינן הני, היו יכולים להזכיר מקרה אחד, והיינו יכולים ללמוד משם, לדייק מה יקרה עם שני אנשים. אז אומרים לו, באמת היה אפשר, אבל למה הם עשו שניים? כי משום דקטני סייפה, הותר הראשון, יתרו כולם, הותר אחרון, אחרון מותר, וכולם אסורים, מכלל דעי כאמצעי, ומשום הכי קטני ואני ואני. זה לא תשובה פשוטה, זה נראית פשוטה, אבל זה ממש לא תשובה פשוטה, אבל בואו נעבור את זה. הם אומרים, הרי המשנה הזכירה הראשון והאחרון. כשאנחנו קראנו את המשנה, אמרנו שיש בעיה כאן. כי הם לא מדברים על מה יקרה אם האמצעי עושה התרת נדרים, נכון? ומתיר את נדרו. אם האמצעי מתיר את נדרו, יש שתי אופציות, כן? או שאנחנו אומרים, הותר ראשון, יתרו כולם, אבל האמצעי והלאה, לא. או הוא נוכל לדעת מהסף, הותר אחרון, אחרון מותר וכולם אסורים, אבל אם זה היה אמצעי, אז באמת גם היינו אומרים, כן, עם ה... הותר אחרון, אחרון מותר וכולם אסורים, אבל הותר השני, אחרון הותר גם. Okay? אז לא ברור אם לדייק מהרשע או הסיפה משהו לגבי האמצעי, אבל הגמרא הזאת אומרת, לא משנה איך נדייק, או שתדייקו ככה, או שתדייקו ככה, אבל המשנה רצתה שנדייק. Okay? הבעיה שלא ברור מה לדייק. אבל המשנה דיברה על ראשון ואחרון, כדי שנבין שכשיש אמצעי, כן, ושוב, זה קשה כי המשנה לא די, כאילו המשנה, יש לנו משהו ממש לא ברור כמה המשנה מה יקרה עם האמצעי. האם, שוב, הכל תלוי בשאלה שנשאל עוד כמה דקות, האם, או דקה, האם כל אחד מדפיס בחברו וחברו וחברו וכולי, או האם כל אחד מדפיס בראשון. אז השלכות של זה על האמצעי. אבל הגמרא מניחה שכשכתבו את המשנה, היה להם משהו בראש, הם פשוט לא הבהירו את הדברים.
ולכן היה צורך באמצעי כדי ללמד את ההלכה הזו. פשוט הם לא הסבירו את זה בצורה טובה, כי אנחנו לא יודעים, כי לא כתוב אמצעי ולא יודעים אם יודעים מהרשע, שזה לא, שרק הראשון, וכולם מדפיסים בראשון ולא מדפיסים בשני, אם השני יותר, לא יותר אף אחד, או האם דווקא מהאחרון, רק אם האחרון הוא אסור, וכל השאר מותרים, אבל האמצעי הוא גם אם נתיר לו, אז גם האחרון הותר. אוקיי? אז האחרון אמרתי הפוך, הוא מותר וכולם אסורים. אז בעצם יש אי בהירות כאן, אבל התשובה של הגמרא היא ככה, אז שוב בואו נחזור למבנה. ניסינו להביא את המשנה כהוכחה, ואמרנו, הנה יש שניים ולא שלוש, זה מוכיח תוך כדי דיבור. אם זה לא תוך כדי דיבור זה לא עובד, ולכן לא הזכירו שלושה, כי הם כבר מתרחקים מהבן אדם הראשון. תוך כדי דיבור. אז אומרים, אי אפשר להוכיח, כי זה שהתנה בחר בשתיים ולא בשלוש, זה לא אומר כלום. כי התנה זה לא הסגנון שלו להיות, לדייק במספרים. אז אמרו, אז אם זה לא העניין שלו לדייק במספרים, אז למה הופיע שני אנשים ולא דמות אחד שאמר ואני? אז אמרו, באמת הם היו יכולים, אבל מה? רצו ללמד אותו את ההלכה לגבי האמצעי. אם האמצעי מתיר את הנדר, האם גם האחרון הותר או לא. אז זה העניין, למרות שזה לא ברור מהמשנה, אבל הם טוענים שהמשנה רצתה, דיברה על ראשון האחרון כדי להבין משהו לגבי האמצעי, למרות שלא ידוע לנו מה זה. ועכשיו אנחנו נגיע לשאלה שהזכרתי מקודם. היא באה אלה. בעיקרון יהיו לנו שתי שאלות בגמרא שלנו היום, אחת זה השאלה הזאת, אחת זה השאלה הבאה. באמצע יש סוגיה קצרה, אבל עם השיער והפיפ כפי ושערי כשערו, אבל בעיקרון רוב הדף זה יעסוק בשתי שאלות, בניסיון לענות על השאלות גם מהמשנה שלנו וגם ממקורות תנאיים. אז בשאלה הראשונה היו לנו ארבע ניסיונות לענות על השאלה, בסוף, ברביעי, הם יביאו ברייתא שבמפורש אומר בדיוק את התשובה לשאלה שלנו, שראינו מבנה שכזה בקודם, ש קודם מנסים כל מיני אפשרויות ולא מצליחים, ובסוף מוצאים ברייתא שאומרת בדיוק את מה שרצינו. כל הזמן יש לשאול למה לא התחילו עם זה, או שרצו לדייק כל מיני דברים מהמקורות שנזכיר בהתחלה ולהראות שהדברים לא ברורים, ואז להגיע למשהו שנאמרה במפורש, או אולי הם לא ידעו על הקיומו של אותה ברייתא עד לסוף הדיון, ולכן הזכירו את כל הדיון. אז הנה השאלה, היא באה אלה. חב חברי מתפיס, או דילמה בכמה מתפסה? כמו שדיברנו קודם, האם כל אחד שהוא אומר אני מתפיס בקודם, ובעצם, כן, אני ואני ואני, ובעצם כל אחד אומר אני כמו האחרון. או האם כולם מתפיסים באמירה של הראשון שאמר הרייני נזיר. אז כשהשני, השלישי אמר ואני, הוא מתפיס דווקא בראשון. למי נפקמינה, אנחנו כבר יודעים למי נפקמינה, אז קודם כל למי נפקמינה, זה, הם אפילו לא מזכירים את זה, אבל זה די ברור. אם אחד מתיר את נדרו, כן, אם השני מתיר את נדרו, האם השלישי הותר או לא. אם אנחנו אומרים שהשלישי ידפיס את עצמו בשני, אז ברור שגם הותר הנדר שלו. אם השלישי ידפיס בראשון, והשני מתיר את נדרו, אין לזה שום קשר לשלישי. אבל הגמרא מזכירה נפקמינה אחרת, להדפוסי ומאזר. בדיוק לפי ריש לקיש, אם אנחנו מדברים על תוך כדי דיבור, כן, אז אם הם יכולים להמשיך ולהדפיס כל אחד על חברו. היא אמרת לך בחברי מהדפיס, מדפיסים הם באזלין לעולם. אם אנחנו אומרים שכל אחד מדפיס בקודם, אז אפשר להמשיך, כי כל אחד פשוט יגיד ואני תוך כדי דיבור של הקודם. והיא אמרת בכמה מתאפסי, תווי מכדי דיבור לא מדפיסים. כן, אם אנחנו נניח שריש לקיש צודק, שכנראה הגמרא מבינה שהוא צודק, אז הרי אם זה בראשון, אז רק אפשר כמה אנשים, כי זה חייב להיות תוך כדי דיבור של הראשון. וברגע שעוברים כמה שניות, זה כבר מאוחר מדי. ואז יש רק אפשרות לעוד שניים בערך. אז הגמרא שואלת מה, אחרי שהסברנו את שתי הגישות, אז בעצם מה התשובה? אז בואו נתחיל לצטט מקורות, ואיזה מקורות יביאים? המשנה שלנו. תשמע, הריני נזיר, וזה ישמע מאוד דומה למה שדיברנו מקודם, הריני נזיר בשמע חברו ואמר ואני ואני, ותו לא מידי. הנה, יש רק שניים במשנה. Okay, עכשיו, כאילו לא ראינו את הסוגיה הקודמת.
okay? כי יגידו בדיוק בהמשך את הדחייה שדחינו מקודם. הנה, כמו שרצינו להוכיח ממשנתנו, שתוך כדי דיבור, נכון מזה שיש רק שניים, אז גם כאן יגידו, ותולמידי, אין יותר משניים. שמה מינה וכמה הוא דמטאפסה. דאיסה כדעת אחד בחברי מדפיס. אם היינו חושבים שאפשר להדפיס אחד בחברו, לניתובה ואני, התנאי היה יכול להוסיף ואני, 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 עשר פעמים, והיינו מבינים את הדין הזה. אז שוב הם אומרים לו, אי אפשר לומר מכאן למה כי תנא כרוך ללך שבלזר, מה אם התנא הוא כמו רוכל שסופר במדויק בדיוק את המספר המקרים האפשריים? לא, זה לא הסגנון של תנאים. אז אם זה לא הסגנון של התנאים, אז הגמרא בעצם אומרת, רגע, אז אם כן יש לנו שאלה אחרת, ולניחה ולשמין הכולו. אם אתם חושבים שהוא לא מדייק, אז למה שהוא הזכיר שניים ולא אחד שאמר ואני? אז איידי דקטני, הותר הראשון, יתרו כולם, הותר אחרון, אחרון מותר וכולם מסורים, בכלל דעי כאמצעי. שובחי, קטני ואני ואני. בדיוק מה שראינו מקודם, ששוב לא היה בדיוק ברור אבל איך הכיוון, אבל בגלל שיש ראשון ויש אחרון, רצו אמצעי כדי לדייק, שוב לא יודעים באיזה כיוון לדייק, או שנדייק בכיוון אחד, או שנדייק בכיוון אחר, והכל תלוי בשאלה שכרגע אנחנו לא יודעים את התשובה. האם בכמה הוא מתאפסה, או האם בקודם הוא, כן, הוא תופס בחברו שדיבר ממש לפניו. ניסיון שני. וכאן נתחיל לדייק בדיוק את העניין הזה מהמשנה. הרי, ושוב, זה לא יהיה ברור, אבל בשלבים, כאילו בכל שלב זה נראה ברור, אולי אפשר לצטט את המילים האלו מהמשנה. אם כן נוציא אותם מהקשרם, בעצם אפשר. תשמע, הותר הראשון הותרו כולם. מה אפשר לדייק מכאן? כאן מתחילים עם הדיוקים שדיברנו מקודם. אם הותר הראשון, אז הותרו כולם. אבל זה נשמע שמה? ראשון הוא תשארו. אבל האמצעי לא. זה נשמע, אבל אם האמצעי התיר את עצמו, הרי, כן, מה היינו מצפים? אם השלישי מדפיס בשני, אז אם הותר השני, אז השלישי מותר גם. ולא כתוב כך, רק כתוב הותר ראשון הותרו כולם. מכאן אפשר לדייק, האמצעי, לא. זה הדיוק בכיוון אחד, הדיוק שעליו דיברנו מקודם. שמע מינה בכמה מתאפסים, כנראה בראשון, כולם עושים הדפסה, כן, מקשרים את המילים שלהם ואני, להריני נזיר הראשון. כי אחרת, היה מופיע, כן, שוב, זה דיוק מהמשפט, הותר ראשון ותרו כולם. כרגע מתעלמים לגמרי מהמשפט הבא, שהותר אחרון, אחרון מותר, וכולם אסורי. אבל כי משם אפשר לדייק בדיוק ההפך. אבל כרגע מדלמים מזה, מדייקים רק מהמשפט הזה. אז אומרים לו, אי אפשר לדייק ככה, למה? אין לך לעולם חבר חברי מדפיס. באמת, כל אחד מדפיס בחברו. ומי שהיה מקודם. ומה? איידי דבאי מידה, הותרו כולם? כאילו, בגלל שרצו להגיד, הותר ראשון הותרו כולם, דאיתן האמצעי, כאילו, היה אפשר בעצם להגיד, הותר האמצעי, הותר האחרון גם, נכון? באותו עניין. הותרו ראשון, הותרו כולם. הותר האמצעי, הותר השלישי בעצם. אבל מה? בעצם העניין כאן, שוב, אנחנו, שתבינו בסוגיות כאלו, הם פשוט מעלים את כל האופציות. זה לא ברור שזה הדרך לקרוא, אבל זה דרך אפשרי, אם כן אי אפשר להוכיח הכיוון השני. אז הם אומרים ככה, בעצם במקום להגיד הותר הראשון הותרו כולם, היו יכולים במקום זה להגיד. כן, הם לא מניחים שבתוספת. הם אומרים במקום זה היה אפשר להגיד הותר האמצעי, הותר השלישי. אבל מה? איתן האמצעי, עיקר ראשון ולא משתרה. נכון? אין לזה שום קשר לראשון. ולכן משום הכי קטן הראשון. לקחו את הדוגמה הכי פשוטה. כשרוצים, המשנה אוהבת להגיד דברים בצורה הכי פשוטה. אז אם הוא אומר, הותר הראשון, הותרו כולם, כן? זה יותר פשוט מלהגיד, הותר האמצעי, הותר רק השלישי, אבל הראשון עדיין אסור. זה מבבר קצת, כאילו זה יותר מדי מילים. אז לקחו את הדוגמה הכי פשוטה, הראשון, אז כל מי שבא אחריו, הותר. כי הראשון, כי השני תלו בראשון, השלישי תלו בשני, ולכן ברגע שמתירים את הראשון, הרי, כן, זה גורם לשרשרת כזאת של אירועים, והכל הותר. היו יכולים גם להגיד הותר האמצעי, השלישי הותר. אבל זה פחות, כן, זה יותר מדייק, כי הראשון לא, והאחרון כן,
רצו להביא המקרה הכי פשוט. אז בעצם אי אפשר להוכיח כלום, כי יכול להיות באמת, בגלל שלא הזכירו את האמצע במשנה, מקרה עם מותר האמצעי, אנחנו באמת לא יודעים. אז ניסיון שלישי. וגם יהיה אותו דבר, אבל מכיוון ההפוך. עכשיו יצטטו את החלק המשפט הבא של המשנה. האשמה הותר האחרון, האחרון מותר וכולם אסורים. זה לא איקה אחרינה בטרה. כן, למה האחרון מותר וכל השאר אסורים? כי האחרון לא היה, אף אחד לא היה קשור למקרה האחרון, נכון? זה האחרון לקח את זה האחרון. אז אם הוא מתיר, אף אחד לא תלוי בנזירות שלו. אבל מה אפשר לדייק מכאן? שרק אם מותר אחרון אחרון, כן, אז כולם נשארים באיסורם חוץ ממנו. אבל אמצעי, דאיקה אחריני בתרי, משתרי. אפשר לדייק לגבי האמצעי שאם הוא מתיר את נדרו, אז גם השלישי יהיה מותר. ואז שמה מינה, מה אפשר לדייק? חבי חברי מדפיס, נכון? שכל אחד מדפיס בחברו. אז אומרים שוב, אוקיי, וכאן ניסו, אם שמתם לב, בשניים הראשונים ניסו להגיע למסקנה שכולם מדפיסים בראשון. עכשיו אנחנו עוברים להגיד לא, אולי נוכיח מכאן שמדפיסים אחד בחברו. אז עכשיו אומרים לו, שוב אי אפשר להוכיח, כי המקור הזה יכול ללכת לשני הכיוונים. לעולם הם הלכה בכמה מתאפסים. באמת, אולי כולם מדפיסים את עצמם בראשון, שאמר הרי אני נזיר. ומה אחרון דקטנה? כאן הם עושים סוויץ' בניסיון, הם אומרים, המילה אחרון זה יחסי. מי זה האחרון? האמצעי. הותר האמצעי, כן? רק הוא הותר וכולם אסורים. ובאמת, ועד ידי תן הראשון, תן האחרון, אוקיי, באמת מדובר האמצעי. למה לא קראו לו האמצעי? כי במשפט הקודם דיברו על הראשון, אז קראו לו האחרון. ובעצם הכוונה כאן, ואז, זה פתיר את העניין, למה לא הזכירו את האמצעי במשנה? באמת אומרים, כל מי שאחרי הראשון שמתיר, מתיר רק את עצמו. כי כל אחד מדפיס בראשון, ולא במי שבא לפניו. אז בעצם, מה שעשינו עכשיו, אני יודעת שזה טיפה מבבר, כי בעצם לקחנו כל משפט ומשפט במשנה, ניסינו לדייק כיוון אחד, ואז דחינו ואמרנו, לא, זה לא מדויק, אפשר לדייק משהו אחר, ואפשר להסביר למה השתמשו בלשון הזה ולא בלשון אחר, כי ככה, כן? כל מקרה, הסברנו את זה בכיוון מסוים. אז זה היה שלושת הניסיונות הראשונות, לענות על השאלה. עכשיו אנחנו ברביעי, ואמרתי כבר מראש, שכנראה ברית המפורשת. תשמע. Okay, כל שלושת הניסיונות הראשונים היו מהמשנה שלנו. עכשיו עוברים לברית, דתניא. ואפילו הגמרא אומרת לנו דתניא בהדיא. בהדיא זה במפורש. כאן כתוב במפורש בדיוק מה שחיפשת. הותר הראשון הותרו כולם. הותר אחרון, אחרון מותר בכולם אסורים. בינתיים זה בדיוק המשנה שלנו. אבל מה מופיע בהמשך כאן? הותר אמצעי, ושימו לב, אם מתירים את האמצעי, מה יקרה? זה בדיוק מה שחיפשנו. הימנו ולמטה מותר, כל מי שלקח על עצמו נזירות אחריו, גם מותר. למה? כי כל אחד מדפיס בחברו. והימנו ולמעלה אסור, אבל מי שלקח נזירות לפניו, הוא יישאר נזיר. כי שוב, הראשון אמר, אני נזיר, השני הדפיס את עצמו בראשון. ואז השני מתיר את נדרו, אין לזה שום קשר למי שבא לפניו, אבל מי שבא אחריו מדפיס את דבריו עליו, ואם כן, ברגע שהוא מתיר, כל מי שבא לאחריו בעצם מותר, כי הוא מתיר את הבא, והבא, כאילו, הרביעי, מדפיס את עצמו בשלישי, והשלישי עכשיו מותר בגלל השני, ובעצם זה גורם לדומינו בעצם, וכולם נופלים. ואז, מכאן, זה די ברור, שמה מינה, חב חברי מדפיס, שמה מינה. כן, מכאן אפשר ללמוד שאחד מדפיס בחבר. אני רוצה לחזור לנקודה שאמרתי מקודם, למה לא התחילו עם המקור הזה? כן? אז הצענו שתי אפשריות, או שלא ידעו על קיומו של אותה ברייתא, או שרצו ללמד אותנו את כל הדברים שלא היו מובנים ואי אפשר באמת היה לדייק ממשנתנו, אולי זה, אולי רצו ללמוד את המשנה שלנו יותר לעומק ולהבין שלנסות להגיד אפשר לדייק כך, אבל אז להגיד לא, לא, לא. זה אפשרות שנייה. אפשרות שלישית יכול להיות, שבסופו של דבר מוצאים ברייתא מפורשת, אבל זה שמוצאים ברייתא מפורשת, זה לא מוכיח ב-100% את התשובה. זה אומר שיש גישה בתנאים שאומרת את זה. זה לא אומר שזאת התשובה היחידה, כי אנחנו מכירים שבגמרא יש
כן, וגם בתקופת התנאים היו המון דעות בכל מיני עניינים. אז ברגע שמישהו שולף ברייתא ואומרים, זו תשובה די פשוטה, למה לא הביאו את זה מקודם? יכול להיות שזה גישה אחת, וזה שהראינו מקור שיכול ללכת לשני הכיוונים, שזה כל המשפטים במשנה שלנו, זה אומר שאולי זה לא די ברור, ואולי זה שמצאנו מקור, זה לא אומר שזה האמת ואין אמת אחר. זה גם עוד משהו. אוקיי, עכשיו אמרתי שנתמקד עכשיו במקרה, הרי מנזיר ושמע חברו ואמר פי כפי וסערי כסערו, אז עכשיו הגמרא שואלת רגע, יש לנו בעיה עם זה, סותר משהו אחר שאנחנו יודעים. משום דאמר, פי כפי, שרי כשרו, הרי נזיר. באמת? עכשיו נעבור לעמוד ב', ולמינו, זה סותר, ראית מפורש. ידי נזירה ורגלי נזירה לא אמר כלום. ראשי נזירה וידי נזירה הרי זה נזיר. וזה הכלל, נסביר את הכלל ואז נחזור ונסביר. דבר שהנשמה תלויה בו, הרי זה נזיר. אם אני אומרת, אני כמוך, אני נזירה, כן? זה היה ואני. אם אני אומרת, היד שלי כידך, או הרגל שלי כרגלך, כן? ידי נזירה, היד שלי נזיר כמותך. עכשיו, אין לזה שום קשר לנזירות, דבר ראשון. ואם אני רוצה להגיד עצמי לגמרי, כאילו כל הגוף שלי, אם אני אומרת יד, היד זה לא, איך אומרים, זה לא מסמל את כל הגוף שלי. אבל מה? אם אני אומרת משהו שהנשמה תלויה בו, זאת אומרת, אני אומרת ראשי נזירה, או כבדי נזירה. עכשיו, אם מוצאים את הכבד, אני לא אחיה. אם מוצאים את הראש, אוקיי, מורידים את הראש, אני לא אמשיך לחיות. אז הראש או הכבד, או משהו שאם נוריד את זה, נוציא את זה מהגוף, אני לא אוכל לחיות, הרי זה משהו שנקרא בלשון הברייתא כאן, הנשמה תלויה בו, זה סגנון אחר של שכאילו אמרתי, כל כולי. Okay? אז אם אני אומרת ראשי, אני אומרת כל כולי נזירה כמותך. אז ידי לא עובד, רגלי לא עובד, כי יכול להיות, שוב, זה לא הכי בריא, כן, אבל אם יחתכו את הרגל, אני יכולה להמשיך לחיות. אם יחתכו את היד, יכולה להמשיך לחיות. אז לכן זה לא קבלה נזירות. אז איך במשנה שלנו דיברו על הפה כפיו, או השיער כשערו, כן, יורידו את השיער שלי, מה, אני לא אחיה? ברור שאני אחיה. הפה לא בדיוק מבינה איך יורידו, אבל סדר, אם סותמים את הפה או משהו כזה. אז בעצם אני עדיין יכולה לחיות. אז אם כן, זה לא משהו שהנשמה תלויה בו, אז איך זה קבלת נזירות? אז אמר רבי יהודה, איך הוא הסביר? דאמר הכי, יעשה פי כפיו מיין, ושערי כשערו מליגוס. זה לא כמו יד ורגל. יד ורגל אין לזה שום קשר לנזיר, אבל הפה, זה בעצם, וכאן הוא אומר את זה שצריך, נשמע מפשט של רב יהודה, שזה לא מספיק להגיד פי כפיו, אלא אני צריכה להגיד את המילים, יעשה פי כפיו מיין, ושרי כשערו מליגוס. שבעצם אני מתכוונת לכך שאני לא אשתה יין כמו שאת לא שותה יין, ואני לא אגוז את השיער, אני לא אסתפר כמו שאת לא מסתפרת, בתור נזירות. ולכן הדברים האלו הם לא כמו יד או רגל. זה משהו אחר, זה לא כאילו אני אומרת, חלק מהגוף שלי יהיה נזירה, וזה תלוי אם זה משהו שהנשמה תלויה בו או לא. לא, זה אמירה מסוג אחר, שאני בעצם משווה את עצמי לענייני איסורי נזירות, ולכן זה עובד. עכשיו נגיע לשאלה השנייה שלנו להיום, שלא נגיע לתשובה עדיין היום, זה ימשיך לקטע הבא, וחלק מזה זה יהיה דומה לדברים שדיברנו מקודם, אז בואו נראה. הריני נזירה ושמע בעלה ואמר ואני אינו יכול להפר. כל מצטטים את המשפט מהמשנה שעלינו נדון בהמשך. איבייל, השואלים שם, יש לנו את העניין, שוב, היא קיבלה על עצמה נזירות, הבעל שומע, הוא אמר ואני, הוא לא יכול להפר. למה הוא לא יכול להפר? אז דיברנו במשנה, שלמדנו את המשנה שיש שתי אפשרויות, והיום נראה אותם בפנים בגמרא. עכשיו רוצים לדעת מה. כשהבעל מפר נדר, זה משהו שגם דיברנו במסכת נדרים, מעקר עקר או דילמה מגז גייז. האם זה כמו התרת נדרים, שבעצם הנדר הופקע למפרע מתחילת אמירת הנדר, או האם זה מגז גייז, או האם אנחנו חותכים את זה מכאן, ורק מכאן ולהבא, אבל לא מלפניך. למי נפקא מינה, מה זה משנה? זה מאוד משנה. לאישה שנדרה בנזיר, ושמעה חברתה ואמרה ואני, אני נזרתי.
אז את שומעת, את אומרת גם אני. עכשיו, מה קרה אחר כך? שמע בעלה של ראשונה והפר לה. אז בעלי שומע שנדרתי, הוא לא רוצה שאני אהיה נזירתי. והוא מפר, ברגע שהוא מפר מה קורה? האם את לא נזירה? אם הוא עוקר את זה למפרעה, לא נזירה. אם הוא עוקר את זה, כאילו חותך את זה מעכשיו, הרי הייתי נזירה לטווח זמן מסוים, ובתוך טווח הזמן הזה, את קיבלת על עצמת להיות נזירה כמוני. אז הנזירות שלך תקפה. זה המשמעות. אז בואו נראה את שתי האופציות בפנים. היא אמרת מעקר, היא נעמי ישתראי. אז גם את, כן? את מותרת גם, כי הוא עקר את זה למפרע. היא אמרת מגז גייז, אבל אם זה שהוא חותך את זה מעכשיו, ורק מכאן ולהבא אני לא נזירה, היא ישתראי, חבר תעשירה. אני מותרת, אבל את עדיין אסורה, כי היא נזירה. מה? אז מה התשובה? השמע, בואו נאמר את זה מהמשנה שלנו. הרי אני נזירה, ושמע בעלה ואמר, ואני אינו יכול להפר. עכשיו, למה הבעל לא יכול להפר? אם הוא בעצמו קיבל נזירות, איסא כדעת הבעל מגז גייז, וזה מה שהסברתי במשנה כשלמדנו, אם אומרים שהוא חותך את הנדר מעכשיו, אז להפר לאשתו והוא לטס, לצה. אין בעיה, הוא יפר את נדרה, אין לזה שום קשר אליו, כי הוא רק חותך את זה מעכשיו. אלא להשמע מן הבעל מעקר עקר. הרגע הם מבינים את המשנה, שמה הסיבה שהוא לא יכול להפר? כי ברגע שהוא מפר את שלה, הוא עוקר גם את שלו, בגלל שהוא עוקר את שלה למפרע, זאת אומרת שהוא כבר לא נזיר, ובן אדם לא יכול להתיר את נדרי עצמו, ויוצא שברגע שהוא מפר את נדרי אשתו, זה מתיר גם את הנדר שלו. ולכן, כן, אז שוב, זה כנראה הסיבה, ומכאן אפשר לדעת, מה מעקר עקר? אבל הגמרא דוחה, כפי שגם הסברתי לכם כשלמדנו את המשנה, לא, לעולם מגז גייז, ובדינו דלא יפר לה, באמת, זה מכאן ולהבא. ובאמת, מההסתכלות שהסתכלנו, הוא יכול להפר, כי אין לזה שום קשר אליו. הוא יפר את נדרה, אבל הוא ימשיך להיות נזיר. למה? כי הוא רק חותך את זה מכאן ולהבא. אבל מה שהיה היה, וההדפסה שלו בסדר גמור. אז אם כן, מה הבעיה כאן? למה לא מאפשרים לו לעשות את זה? ובדין הוא דלף אלה, בעיקרון הוא היה יכול להפר אלה. והיינו תם, אתה לא מעצים אפל. תהבנדה, זו סיבה אחרת. תהבנדה אמר לה, ואני, ברגע ש... אני נדרתי כנזירה. בעלי אומר, גם אני רוצה להיות. באמירה שהוא בעצם אומר, גם אני רוצה, הוא בעצם קיים את הנדר. כמאן דאמר קיים לחידמי, זה כאילו הוא אמר, וואו, מעולה שנדר להיות נזירה, גם אני רוצה להיות כמותך, ואם כן הוא קיים את נדרי. עכשיו, מה עומד בפניו כשהוא קיים את הנדר? אולי תזכרו, הוא לא יכול להפר את הנדר, אלא אם כן מה? כי מיד של ההקמתו מעצמכת, הוא יכול לשאול על הקיום הנדר, הוא יכול ללכת לחכם ואומר, וואו, דובלתי, כן, עשיתי טעות, הייתי לא, כן, לא רציתי לקיים את נדרה, אם הוא מצליח להתיר את הקיום, אז הוא יכול להפר. אבל היא לא מצי מהפר. אבל בלי להתיר את הקיום, הוא לא יכול להפר את נדרה. ולכן כתוב במשנה, כי המשנה מתייחסת למקרה שהוא לא ביטל את הקיום. ואם כן, הוא בעצם לא יכול להפר את הנדר. וזה הסיבה, ולא קשור בכלל לענייננו שרצינו לדעת, האם מעקר עקר ומגז גייז, אפשר להסביר את זה בשני הכיוונים. אשמה. מקור שני. עכשיו נביא מקור אחר, לא מהמשנה. האישה שנדרה בנזיר והפרישה את בהמתה. Okay, היא קיבלה על עצמה נזירות, הפרישה בהמה לקורבנות, ואחר כך הפר לבעלה. ואז הבעל מפר את הנדר. עכשיו יש שני מסלולים. או שיש לה בהמות משל עצמה, או שהיא לוקחת בהמה של הבעל. אם שלא הייתה הבהמה, כאילו כרגע היא כבר לא נזירה, ולא אמורה להביא קורבנות, אז מה עושים עם הבהמות? כן, זה נשמע כדוגמה קלאסית, שמי שפריש בהמה וכבר לא צריך, כן, לאיזושהי סיבה. יש כל מיני סיבות שאנשים לא צריכים, בדרך כלל, אם זה קורבן חטאת, כן, ובוא נגיד שהבהמה הלכה לאיבוד, ומצאתי בהמה אחרת, הבאתי את הבהמה האחרת במקום, ואז מצאתי את הראשונה. מה עושים? זה מה שנקרא חטאת מתה. צריך להשאיר את הבהמה הזו למות, זה קדוש, אי אפשר לעשות שום דבר, קדושה חלה, וצריך פשוט לחכות עד שבהמה מתה. Okay, זה דין מיוחד בחטאות, יש חמש חטאות שמשאירים אותה למות, נתחפרו בעלים, או
עבד ומצא אחר והתכפר בקורבן אחר, כל מיני אפשריות, אוקיי? אני לא אחזור על כל חמישתם. עכשיו, אם הבהמה הייתה שלו, זאת אומרת, זה לא היה שלה בכלל, והוא נתן לה, אפשר להגיד את זה, על תנאי שהיא צריכה את זה לקורבן שלה. אז ברגע שהוא מפר את הנדר, זה כאילו היא לא הייתה צריכה להפריש את הבהמה בכלל, והוא מקבל את בהמתו בחזרה, כי זה לא היה שלה להקדיש. רק קיבלה את זה בתור מתנה מבעלה בכדי לעשות לקיום הנדר, ולכן תצא ותראה בעדר. בהמה אין לזה שום קדושה, זה כאילו לא היה כלום, כי זה לא שלה. אבל, וכאן החשוב לענייננו, אם שלה הייתה הבהמה, אבל אם זה הייתה שלה, החטאת תמות. זה באמת בהמה שהפרישה לשום קורבן, וזה היה שלה לעשות, אז כאילו, אי אפשר להקדיש משהו של מישהו אחר. אז אם זה היה שבעלה, והוא מפר את הנדר, הרי לכתחילה זה לא היה שלה בכלל להקדיש. אבל אם זה היה שלה, שלה להקדיש, הקדושה חלה. עכשיו, מה זה מלמד אותנו? איסא כדעת עכבר מעקר עקר, טיפוק לחולין. אם הוא עוקר את זה מלמפרע, אז הבהמה אף פעם לא, כן, זה כאילו לא היה קדוש מלכתחילה. אז אפשר להוציא את הבהמה לחולין, זה לא קדוש בכלל. ולכן הללש מאמינה בעל מגז גייז. אם לא הייתה נזירות בכלל, הרגע שהוא מפר מוחקים לגמרי, אז לא אמור להיות קדושה בכלל בבהמה. זה שיש קדושה מוכיח שבעל מגז גייז. עכשיו אומרים, לא, לאו דווקא. לעולם אין מלאכה בעל מעקר עקר. והיינו תמה, כיוון זה לא צריכה כברה, הבא כחטאת שמתו בעליה, וגמירי, זה חטאת שמתו בעליה, תמו. כמו שהסברתי מקודם. יש חטאת, בוא נגיד, אני מפרישה קורבן חטאת, ובינתיים, לפני שאני מצליחה להביא את הקורבן, אני מתה. אז מה זה נקרא? זה אחד מהחטאות שמשאירים למות. כאן הייתה לנו אישה שפרישה בהמה, כי באותו רגע היא חשבה שהיא נזירה, והפרישה. עכשיו, זה שהבעל עוקר את הנדר למפרע, זה לא בדיוק מוחק לגמרי שהיא הקדישה בהמה. זה כמו שיש לנו בהמה שהבעלים כבר איננו, כי הרגע היא לא בעלת הקורבן, כי היא לא צריכה להביא קורבן. אבל אפילו, זאת אומרת שאפשר להסביר את זה, אפילו מהעקר עקר, עדיין זה אחד מהדינים המיוחדים וחטאות שאין מה לעשות. החטאת צריכה למות. כי כן הקדישה את זה באיזשהו שלב בחשיבה שהיא נזירה, רק אחר כך הוא יפה את הנדר ומחף מההתחלה, אבל עדיין היא הקדישה את הבהמה, ולכן זה לא אומר לנו כלום בשאלה שלנו. מקור שלישי שגם לא נצליח, וכאן נסיים את הדף, תשמע, אישה שנדרה בנזיר והייתה שותה יין ומתמעה למתים, הרי זו סופגת את הארבעים. לא כתוב אם היא, אם הבעל יפר את הנדר, לא יפר את הנדר, אוקיי? כאן כתוב סתם, אישה, שהיא הייתה נזירה, שתתה יין או אחד מהדברים שאסורים, היא מקבלת מלכות. עכשיו, הגמרא שואלת, היחידה ממה מקרה? אם זה לא יפר לבעל, אם הבעל לא יפר לה, צריכה למימה? מה אישה שונה מגבר? הרי אם אישה שותה יין או גבר שותה יין, ברור שכולם מקבלים מלכות. ולכן, זה מיותר לגמרי. אלא פשיטה די יפר לבעל. כנראה מדובר באישה שהבעל הפר את הנדר. אז בעצם עמדתי ביום ראשון, הייתי נזירה, שתיתי יין ביום שני, ביום שלישי הוא הפר לי את נדרי. זה ששתיתי יין ביום שני, אני חייבת מלכות על זה. מה זה מוכיח? שבעל מגז גייז, הוא רק חותך את זה מאנו להבא. כי אם הוא עוקר את זה מלכתחילה, אני לא חייבת מלכות, אני לא הייתי נזירה בעצם. אז שוב בואו נקרא את זה בפנים. איסא דעתא, בעל מעקר עקר, עמי סופגת ארבעים. אין שום סיבה שאני אקבל מלכות, בעצם לא הייתי נזירה. אז אומרים לו, כן, ולכן רוצים להבין, כן, אליו שמאמינה בעל מגז גייז, אבל עכשיו אומרים לו. בואו נחזור לאפשרות הראשונה. אמרנו, זה לא יכול להיות אישה שלא הפר לבעלה, כי זה כל כך פשוט. עכשיו יגידו, נכון שזה פשוט, אבל בואו נקרא את זה ככה בכל אופן. לעולם אין לך בעל מעקר עקר, באמת הבעל עוקר את הנדר מלכתחילה. ובאמת, אם הוא הפר לה את הנדר ביום שלישי, והיא שתתה יין ביום שני, היא לא מקבלת מלכות. על מה דיברה הברייתא הזו? על אישה רגילה ששתתה יין. למה הזכירו אם זה כל כך פשוט? משום דקטני סייפה, הזכירו את זה כי רצו להגיע למשפט הבא. ולא קראתם עדיין. מה המשפט הבא שם במקור הזה? דקטני סייפה הפר לבעלה, והיא לא ידעה. בהתחלה מדברים על אישה רגילה. מקבלת מלכות על כל הדברים האלה. אבל מתי היא לא תקבל מלכות?
אם הבעל מפר את הנדר והיא לא שמעה, okay, ביום שלישי הבעל מפר לי את הנדר, לא ידעתי שהוא הפר. ביום רביעי אני שותה יין. עכשיו, אני לא נזירה, נכון? אבל אני חושבת שאני נזירה. אז והייתה שותה יין ומתאמה למתים, אינה סופגת את הארבעים. ולכן תעננה מרשע סופגת. Okay, עכשיו זה מובן? בעצם מה קרה? בגלל הסוף שרצו להגיד עם מקרה שהוא הפר ביום שלישי ולא ידעתי וביום רביעי עשיתי עבירה, אני לא אקבל מלכות. אבל, ולכן הם אמרו, במקרה רגיל שאני נזירה אני מקבל מלכות. אבל במקרה שהוא הפר ולא ידעתי וחשבתי שאני נזירה, אני לא אקבל מלכות, כי בסופו של דבר לא הייתי נזירה. אבל אז זה לא מוכיח שום דבר, אני היה כרעקל, כי זה יכול להיות מגז גייס, כן? המקרה הזה דיברה על העתיד, ומה שחשבתם שכל כך פשוט שלא יכול להיות, נכון שזה פשוט, אבל זה בעצם בנה את הרקע למשפט הבא, ולכן לפעמים יש דברים מיותרים קצת, הם שם לא בגלל שהייתם צריכים ללמוד את ההלכה הזאת, אלא הם שם כדי להשוות את זה למקרה אחר. אוקיי, סיכום קצר של לדעת מה עשינו, הבאנו הוכחות לריץ' לקיש, אחד הצליח אחד לא, ושתוך כדי דיבור, ומשם עברנו לשאלה, האם כל אחד מדפיס בחברו, או מדפיס בראשון, הבאנו ארבע ניסיונות לענות, שלושתם מתוך משנתנו, ורק הרביעי שהיה בברייתא מפורשת, שאמרה בדיוק מה קורה עם האמצעי, למדנו שבאמת כל אחד מדפיס בחברו, בזה שקודם לו. אז דיברנו עם עניין של פי כפי וסערי כסערי כסערו, למה זה עובד? זה נשמע כסותר מקור אחר, אבל פתרנו את הבעיה, כנראה מדובר במשהו יותר ספציפי ולא בדיוק כמו המקור הזה, ואז שאלנו את השאלה שבינתיים לא ענינו, נמשיך עם הסוגיה הזו מחר, האם בעל עוקר את הנדר למפרע, או האם הבעל כשהוא מפר את הנדר חותך את זה מעכשיו. וניסינו שלושה מקורות, שוב הראשון ממשנתנו והשני ממקומות אחרים, מקורות תנאים, שניסינו להוכיח או הכיוון הזה או הכיוון הזה, אבל בינתיים לא הצלחנו. שיהיה יום טוב לכולם.